Good luck, תמיר. יאללה, תמיר. עכשיו? סע, כן, כן. דוד, תרד עוד טיפה, דוד. יופי, תמיר. תוריד את הראש טיפה. עוד למטה. נייס. יופי. זה היד שלי, הכל טוב. תמשיכו אותו קצב, תמשיכו אותו קצב. תמשיך, כן, כן. תביא את זה. הכל טוב. אתה יכול. יש! יש! נייס. כן, 3, 4 ו... עוד.